שלום בנות. שלום. תשאו את ידידי אשר כאח לי, הרב נוימן, שאנחנו מאוד, מאוד אוהבים אותו, מאוד שמחים במה שהוא עושה. וזכינו, והבנות שלנו והקלות שלנו לומדו פה ולומדות פה, עכשיו כבר נכדות. אנחנו כבר יש לנו מנוי קבוע פה באולפנה. ובאמת רוצים לאחל לכם, כולכם, ברכות עד בלי די. יש איזשהו דבר שאני הולך איתו וחושב עליו הרבה, ורוצה לומר לכם אותו. על איזשהו מהפך רוחני שעם ישראל עובר ב-70 השנים האחרונות. יש איזה דמיון שאומר שלפני השואה כולם לומדו תורה, כולם היו אברכים בכולל, כולם... המציאות היא לא כזאת בכלל. הייתי בפראג לפני כשנתיים, וסיפרו לנו שבפראג, עיר של המערל והנודע ביהודה, היה אטליז אחד כשר לכל האזור והסביבה. זאת אומרת, הרפיון הרוחני שלפני השואה היה מאוד גדול. היו קהילות גדולות בפולין של שומרי תורה, אבל בסך הכל המציאות שהייתה בעולם היהודי לפני השואה הייתה מאוד לא קלה. צריכים גם לזכור שלפני השואה 90% מהעם היהודי היה באירופה וברוסיה. אירופה, רוסיה וארצות הברית. 90% מהעם. ושם היה רפיון לא קל. לא קל. היו גלים של התנצרויות. יהודים התנצרו. פשוט לא הזדהו עם העם היהודי. לא מדבר על התנועה הרפורמית שהייתה תנועה שהחלישה מאוד, תנועה שחרתה על דגלה, אין ארץ ישראל, אין ירושלים, מחקו מהסידור, אבל לא רק מהסידור, אלא גם מהלב, את כל הרעיון של עם ישראל חי. אבל בנות, זה עוד, עוד חצי נסבל. לפני מלחמת העולם הראשונה, המצב היה פי כמה יותר גבוה. לפני מלחמת העולם הראשונה, בערך 97% מיהודי אירופה ורוסיה שהיגרו, היגרו לאמריקה. אחוז או אחוז וחצי, היגרו לארץ ישראל. זאת אומרת, העם היהודי בתקופה היא לא נתן אמון. בארץ ישראל, זאת אומרת, במילים אחרות, לא נתן אמון בברית שאלוקים קראת איתנו. גם אם אדם שמר מצוות ושמר תורה ושמר לא אמין. אחרי מלחמת העולם הראשונה, יותר יהודים עלו לה. עדיין רוב היגרו לאמריקה. אבל כבר הרבה יותר אחוזים, 10% אולי 20% היגרו לארץ ישראל. אחרי מלחמת העולם השנייה, זה כבר התגבר. היום אנחנו כבר כמעט חצי מעם ישראל פה. אבל צריך להבין שיש... חלה מהפכה לא רק פיזית, אלא מהפכה רוחנית מדהימה בעם ישראל ב-100-150 השנים האחרונות. ממצב שרוב היהודים פשוט אמרו, זה לא מתאים לי. למצב שיהודים חוזרים ליהדות שלהם. גם אם זה להגיד רק לחזור לארץ ישראל, זה כבר... אמירה, מאמינים בברית אבות, אולי לא שומרים שבת, אולי לא שומרים כשרות, אבל מאמינים שעם ישראל יקום, ולא שהוא צריך להתאמע בין אומות העולם. אבל בזמן של הצהרת בלפור, לפני 100 שנה, יושב בן דודו של השר מונטיפיורי, ונלחם נגד הצהרת בלפור. הוא אומר, מה פתאום הצהרת בלפור? למה שיהודים לארץ ישראל? שיתבוללו בתוך אנגליה יותר טוב.
וכמותו היו עוד שרים בממשלת אנגליה שנלחמו לשם זה שלא תהיה הצהרת בלפור. בשביל מה? אנחנו רוצים להיטמע בין הגויים. כשבא ויצמן וכשבא אחרים ואמרו אנחנו רוצים את ארץ ישראל, זה אומר אנחנו אולי לא שומרים מצוות, אבל מאמינים במה שאלוקים נשבע לאברהם. במה שהוא קראת ברית עם יצחק ועם יעקב. במה שנאמר לרחל אמנו, ושבו מארץ אויב. במה שנאמר בירמיהו, ביחזקאל ובהושע ובצפניה. זה מהפך. לא מהפך פשוט בכלל. רק המספרים אומרים לכם איזה עוצמה של מהפך רוחני עם ישראל עבר עד שהוא בא לארץ. וכשהוא בא לארץ, אספר לכם סיפור בנות מופלא. סיפר לי אותו אב בית דין של חיפה, עליו השלום, הרב רוזנטל. הוא סיפר לי שהוא למד בישיבה בקום המדינה. אמרתי, למדתי יחד עם אבא שלך עוד כמה רבנים, הרב עובדיה, הרב בן ציון אבא שאול, עוד כמה רבנים. הוא אומר, אתה יודע כמה בחורי ישיבות היו בכל מדינת ישראל? כמה בנות? יש לכם איזו השערה? כמה בחורי ישיבה היו בכל מדינת ישראל בשנת תש"ח, בהקמת המדינה? 100. הוא אומר לי, פחות מ-100. פחות מ-100 בחורי ישיבה. בינתיים גדלנו מ-650,000 ל-6.5 מיליון, שזה פי כמה? פי? מ-650, נגיד 660,000, ל-6.6 מיליון, כמה זה? פי 10. אז כמה בחורי ישיבות היו צריכים להיות היום? אה? 1,000. כמה יש? 150,000. הבנתם את גודל המהפך? שקורה ב-60 שנה, ב-70 שנה. זה לא רק מספרי בחורי ישיבות, לכל אחד יש גם אישה וילדים ותלמודי תורה ואולפנות ומדרשות וכו'. זה מהפך רוחני שעם ישראל עובר. בבר מצווה של הנכד שלי, חישבתי עם המחותן שלנו, שמלפני 50 שנה, ששת הימים, ועד היום, הציבור בישראל גדל פי 3. מ-2.2 מיליון ל-6.6 מיליון. אבל בתקופה ההיא, מספר הישיבות והאולפנות והמדרשות והישיבות הסדר והישיבות הגבוהות, עוד לא היה אז מכינות קונצביות, כולו היה בערך 10. אז פי 3 היה צריך להיות היום 30 מוסדות. 30 אולפנות וישיבות וישיבות הסדר וישיבות גבוהות בפועל יש 120 אולפנות. 120 ישיבות תיכוניות, למעלה מ-80 ישיבות גבוהות, לא מדבר על גרעינים תורניים, על מדרשות ועל מכללות. אתם מבינות את גודל המהפך? פי 30, לא פי 3. פי 30 במספר מוסדות, פי 60 במספר תלמידים. איזה מהפך רוחני. אבל המהפך הזה מוצא ביטוי בפרט. לא בכלל. בכלל זה הפוך. הרחובות בישראל לא מושפעים מהכלל הזה. כלי התקשורת לא מושפעים מהכלל הזה. כי אנחנו, את ההתחזקות שלנו, עשינו בבית פנימה, במקומות סגורים, לא לקחנו לעצמנו משימה לשנות את התדמית של המדינה. והיום יש דיבור במדינה שתהיה מדינת כל אזרחיה. וקומץ מאוד קטן של 1% או אולי 1.5% מכתיב לרשת מלונות פרימה לא לתלות שלט בעד משפחה נורמלית. אבא ואמא זה משפחה. כי הם
השתלטו על המרחב הציבורי, ואנחנו לא. וכל הכנס הזה הוא בא להגדיר לעצמנו, אנחנו עולים כיתה. לא רק אנחנו באופן פרטי מתחזקים במספרים שאמרתי, שמספרים מדהימים, אלא גם הציבור הכללי. אני צריך להבין, הציבור בישראל מאוד מתחזק. אתן לכם שני מספרים מאוד פשוטים. כל שנה בל"ג בעומר מגיעים למירון בין 500 ל-600 אלף אנשים, כל שנה. אני זוכר, לפני 30 שנה, כשהייתי רב צעיר בגליל, ובאתי לל"ג בעומר למירון, זה באמת היה כמעט פעם ראשונה, אני חושב, מאז אני כל שנה הולך. הגיעו 10,000 יהודים. ב-30 שנה לא קפצנו פי 60. אבל העוצמה הרוחנית של העם קפצה פי 60. אבל זה לא בא לידי ביטוי. לא תשמע באיזשהו קליק תקשורת ממלכתי, למעלה מחצי מיליון אנשים הגיעו לרשב, אולי איזה אזכור קטן, שלום. זה לא תופס, מה תופס את המרחב הציבורי? צעדת הלהט"בים. התשובה שלנו היא כן, לתפוס את המרחב הציבורי בשביל אותם אנשים שהנשמה שלהם צועקת, שקשה להם בנשמה, שמחפשים טיפה רוחניות, טיפה נשמה, טיפה אוויר, מעט מעל היום-יום. אני אספר לכם ששנה אחת, בטעות, יצאנו מקבר הרשב"י, ל"ג בעומר, אני זוכר את זה כמו היום, נסעתי לאיזו חתונה באזור המרכז, מלא אור, אני כולי יוצא מרבי שמעון, כל כך מוצף אור, מוצף שמחה, מוצף אמונה, מוצף דבקות, מוצף אהבת ישראל, מוצף, ל"ג בעומר, אתה מוצף בכל ההערות הגדולים, הכי זוהר שבעולם. הזוהר נדבק בך. אני מוצף, ובשטות פתחתי את הרדיו, חדשות. מה שמעתי? ההוא רצח את זה, ההיא רצחה את ההוא, ההוא גנב את זה, ההוא פגע. כמה דברים רעים, עד כאן החדשות. הייתי כבר. אמרתי, איזה טיפש הייתי, למה פתחתי? כאילו, מה? מה עשיתי? זה החדשות. זה החדשות. אבל זה אשמתנו. כי אמרנו, נחזק את האולפנה פה, נחזק את הישיבה שם, נשמור על עצמנו, מצוין. ואת המרחב הציבורי הפקרנו. סיפרה לי אישה שעוסקת בקידום מעמד האישה במובן הבריא שלו. לא להפוך אותה לגבר, אלא לקדם אותה, לתת לה עוצמה. סיפרה לי שהיא הייתה בוועדת כנסת. היא אומרת, ישבתי בוועדת כנסת, באותה ועדה יש 30 ארגונים, כולם ארגוני שמאל, עם מחקרים, עם הצעות חוק, עם תקציבים, עם הסברים, כל אחד מלומד יותר מהשני, עם שמות מפוצצים, שבאים להסביר את האג'נדה שלהם. מהצד הקודש של המפה, הייתי רק אני. איך ויתרנו על המקומות שהם הכי משפיעים? כשאתה משפיע על חוק, השפעת על המדינה כולה. אז יכול להיות שיש שלב. שלב ראשון, אני משפיע על עצמי. שלב שני, אני משפיע על המדינה שלי. אז אנחנו משפיעים על המדינה, אי אפשר לומר שלא. יש הרבה מקומות שכן, אבל עדיין אתה מרגיש שיש... הייתי פעם בקורס, קורס בד אחד, כולכם מכירות, קורס קצינים הבסיסי של צה"ל, כל קצין עובר שם. אני בא להרצאה, עומד לפני מאות צוערים, בדרך להיות קצינים, אני מסתכל, חצי כיפות.
חצי עם כיפות, חלק עם, עם פאות. עוצמה. אין מי שמפספס את זה. כולם רואים את זה. אבל איפה זה בא לידי ביטוי? בהתנהלות של בד אחד? לא בא לידי ביטוי. כל המתכל חילונים. אם יש שם אחד דתי, מיד הוציאו אותו החוצה. לא במקרה, במקרה תפסו לו איזה סוח לא נעול, העיפו אותו מהצבא. דברים ידועים. יש פה מאבק. זה לא במקרה קרה. מישהו חתר למאבק הזה. אומר, אם אני לא יכול להשפיע, להקים מאות מוסדות תורה, כמו שהציבור הדתי מקים, כי הנפש לא שם, מה לעשות? הנפש היא אלוקית. כל אחד יש בו נשמה, והיא, אף אחד לא יכול לחבוט אותה. אי אפשר לחבוט אותה. אז היא בוערת. אני חייב לספר לכם סיפור. סיפור שאני ראיתי אותו במו עיניי, וזה פשוט מרתק להבין את העוצמה הזאת. אתם יודעות שברוסיה, עד לפני 28 שנה, היה שלטון קומוניסטי. אסור להקים בית כנסת, אסור מקווה, אסור תלמוד תורה, אסור אולפנה, אסור בית ספר, אסור, כלום, כלום. מי שרק למד שיעור תורה, בום, סיביר. סיביר זה כל בעיה לא יושבון. בודדים חזרו חיים מסיביר. רוב מי שבא לסיביר, מת מקור. הגוף לא קרס, לא החזיק מעמד. אז אחרי 70 שנות קומוניזם, אחרי שמחקו את כל היהדות, מה אתה מצפה לראות ברוסיה? מדינה שכולה כפירה, כולה ריחוק מהשם. אבל לא, הייתי שם בסיור, הזמינו אותי הרב לזר, הסתובבתי ממקום למקום, תענוג, אתה רואה עוד קהילו, עוד קהילו, עוד... אבל הביקור הכי ככה משקף, היה במאפיית מצות. הראו לי מאפיית מצות שהייתה בתוך מחנה שהיה פעם הנוער הקומוניסטי. וזה הפך להיות ישיבה, יש שם מאפיית מצות, ואני רואה מאפייה ענקית. לא יד. גדולה שמוציאה כל דקה כמה עשרות קילו מצות כאלה. מצות מה שאנחנו רגילים, מצות מכונה. אני שואל שם את האחראי, תגיד לי, בשביל מי המצות האלה? הוא אומר לי, אנחנו עובדים מחנוכה עד פסח, וכל המצות האלה בשביל תושבי רוסיה. אמרתי, יש כל כך הרבה יהודים שאוכלים מצות ברוסיה? מאיפה הם באו? לפני שנה פגשתי אותו בירושלים, הוא אומר לי, הרב, הרסנו את המאפייה הזאת. ולמה? הוא אומר, היא לא הספיקה, בנינו מאפייה פי שתיים גדולה. מאיפה זה בא? משלוחי חב"ד שמסתובבים פה ושם? זה בא מבפנים. בא מהנשמה. פגשתי שם איזה יהודי אחד שאומר לי, עשיתי לפני שבוע ברית. אדם בן, לא יודע, 50, 40. באתי שעתיים ברגל מבית הכנסת. אחרי שבוע ברית. במוסקבה. מקום שנקרא מרינה רושצה. מדהים. מי, איך? מאיפה זה בא לו? זו מהפכה. זאת מהפכה רוחנית שאנחנו עוברים והעולם עובר. והעם היהודי ודאי עובר. אבל היא צריכה לבוא לידי ביטוי גם כן במרחב הציבורי. וזה השלב הבא של העבודה שלנו. ברור שבינתיים יקומו כל שנה עוד ישיבות, ועוד אולפנות, ועוד מדרשות, כמו שנפתחים כל שנה, ועוד גרעינים תורניים. כל שנה נפתחים עוד ישיבות. שנה שעברה, הייתי בתחילת השנה, 3 ישיבות חדשות. כל אחת מלאה תלמידים עד קצה גבול היכולת שלה. ישיבות חדשות, בחורים יושבים, לומדים במרץ, בהתלהבות, בשמחה, באור, בחשק. ברוך השם.